אחי, תן כיף, כמה זמן צריך לחכות? סליחה אחי, וואלה, לא קלטתי, היה שם פרפר. בסדר, אבל עדיין. זה הפרפר, אחי, זה לא אני. מה קורה? תבין שאני הולך להעיף לך סטירה? תבין שאני הולך להעיף את הסטירה של החיים אני הולך להעיף לך. פעם אחרונה. פעם אחרונה שמה? פעם אחרונה שמה? שאתה לא מכין שיעורי בית? שאתה לא מסדר את החדר שלך? שאתה מגיע מאוחר הביתה? אמא כמעט מתה מהתקף לב אתמול בלילה, אתה יודע את זה? סטירה! בשלוש, כן. אתה מתחיל את הריקוד. אוקיי? שלוש. אחד. אוקיי, אל תזוז, אל תזוז. נראה לי הכי טוב לצייר אותך במקום הזה. זה הדבר היותר יפה שלך. אחי, ואני כבר שבועיים עם התחושה ככה. הבנתי. בוא, צ'ב, צ'ב, אני אטפל לך, צ'ב. תודה. אוקיי, תומד להיות כואב, אתה מוכן? בטח, בטח. אוקיי, אני מסובב את זה. שזה אני פה. מתי הקשיר שלי? יאללה. תן לי סלפי, תן לי. תן לי את הפוטו, תן לי. כן, ענק. יפה, יופי. אתה רואה איך הוא אף? כן, כן, כן. וואי, גדול, הטוקים האלה הם מטורפים. כן, זה ממש יפה, זה ממש... בואו נסתכל על הטוקיה הזה פה. איפה, איפה? בואו נסתכל על הטוקיה. זה מיליון דולר. ענק. מיליון דולר. רגע, אבל אני רוצה אחד על הכתף, יש לך אולי? 300 מיליון דולר. די, ככה הוא אמר לך? לא רק אמר... גם עשה! גם עשה. בני אדם חצופים, תאמין לי. ואני בסוף, אני בסוף, אתמול בלילה... פעם הבאה שאני הייתי דופק בדלת ואולי נותן לי תרומות, מה זה? יפה, בדיוק. אחי, אבזל לחוץ, מאוד לחוץ. וואו, הייתי רגע, אחי, עוד מעט המופע שלנו. אנחנו נהיה טובים. אחי, אנחנו נרים את הקהל. אנחנו נהיה משהו אחר. תרגוע, תרגוע. חוץ מהפעם ההיא שעשית את הפדיחות וכולם צחקו עליך ש... לא, לא! אל תפלע את זה! אל תפלע את זה! אל ת... תן, תן! תכניס, תכניס! תכניס! תכניס, זה כולה פייגלינג! תכניס! תכניס! תוציא, תוציא! שלוש, מוכן? יש! כן, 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 כן! בבקשה! אוקיי, מתי נראית הפתיחה? אחד? כן, כן! שלוש! שתיים! אחד זינוק! בואו, אוקיי! מה, מי זינה? תגיד, מה, כל פעם שנראה את האקדח אתה ככה תפחד? אני לא יכול עם האקדח הזה, הוא מלחיץ אותי. אין לך את האקדח מים חמוד? איך תשמע בדיוק את האקדח מים? תסביר לי. נחמדה. של המים. לא יהיה. חזרה לקו הזינוק. אוקיי. חזרה. אוקיי, נעשה את זה. שלוש. שתיים.